כל אחד צריך לרשום על הפתק מה שהוא הכי רוצה מהבן זוג שלו, מפחד להגיד לו. סקס. אני וטלי 27 שנים. יש לנו שני ילדים. מה איתכם? 24 שנים ושלושה ילדים. עוד הרבה שנים ביחד. קיצ'י. מעלך, אני יודעת שיש לו מישהי, נכון? אותי מעניין מי כתב גירושים. מי פה רוצה להתגרש? אולי אתה? אולי אתה? נראה לי הלך לא רחוק מדי. סקס זה לא משהו שאני רוצה ממך. אני רוצה סקס. סליחה? אנחנו פה מתחילים קצת לעבור את הגבול. אז מה? סתם בזבזנו 25 שנה. אז בואו נבזבז עוד שנייה.